טוב, אז שלום לכולם. ברוכים הבאים לוובינר לומד עצמאי עם בינה מלאכותית. נעים מאוד, תודה שהצטרפתם. אני גלעד שמיר, דוקטור לבינה מלאכותית בחינוך, ממפתחי המדיניות של משרד החינוך בבינה מלאכותית, מרצה, מדריך בהשתלמויות, מפתח חומרי לימוד ומנהל פדגוגי בחברת שמיר ייעוץ והדרכה. המודל הזה שאתם רואים מולכם, מודל הטמעת בינה מלאכותית, אני פיתחתי אותו לאורך יותר מחצי שנה, ועל פיו עובדות קהילות מורים שונות. המטרה שלו זה להטמיע בינה מלאכותית בחינוך בשיטת בוטום-אפ. זאת אומרת, צוותי מו"פ בית ספריים מגדירים נושא שבוער להם, רוצים לקדם אותו, ובעזרת מומחי פדגוגיית בינה מלאכותית בונים לו פתרון. אחרי זה מנסים אותו בפיילוט, מעריכים אותו, מגדירים פרקטיקה ומפיצים אותה לשאר חברי הקהילה. מה שיפה בפרויקט הזה זה שנבנית קהילה סביב ההתנסויות האלה, ואחרי זה הן מופצות. ככה שכל מה שאני מספר לכם עכשיו זה מבוסס על מעבר למחקרים שאני עושה ולמחקרים שאני קורא ולצפיות, גם על הקהילה הזאת שיש בה התנסויות עומק, וממה שאני רואה ובודק ושומע, אז זה יוצרת שינוי אמיתי, וזה מרגש אותי כל פעם. קצת נדבר על הרקע לתמונה הגדולה של לומד עצמאי. בעולם, לא רק בחינוך, קיימת מגמה שנקראת Lifelong Learning, או למידה לאורך החיים. על פי הגישה הזאת, לומדים לאורך החיים, לא רק בבית ספר, או כשעושים תואר או קורס מקצועי, אלא כל הזמן. הגישה הזו רלוונטית היום מתמיד, כי העולם סביבנו מתפתח. בין היתר בגלל הטכנולוגיה, בעיקר טכנולוגיית בינה מלאכותית. המקצועות דורשים עדכון מיומנויות, הידע מאוד זמין, מה שנקרא גם הדמוקרטיזציה של הידע, ולכן האפשרות ללמידה מתמדת נוחה יותר מאי פעם. הרבה מנצלים את ההזדמנות הזאת לרכוש ידע נוסף, מתקדמים ביכולות שלהם, בעבודה, בחיים בכלל, ומי שלא לומד לאורך החיים, במידה מסוימת נשאר במקום, וביחס לאחרים אפילו הולך אחורה. אז למידה לאורך החיים היא למעשה די הכרח היום. כדי להיות לומד לאורך החיים, לא ניתן לסמוך על מורה שילמד אותך, כי אין מורה שילווה אותך כל החיים וידע ללמד אותך כל נושא. לכן נדרשת יכולת למידה עצמית, מה שנקרא גם כשירות לומד עצמאי. בחינוך, הגישה של לומד עצמאי מהווה שינוי משמעותי ללמידה ולהוראה, כי היא מעבירה את המוקד של השליטה ללומד, שבשאיפה מובל על ידי הסקרנות והעניין האישי שלו. בספרות יש טווח למידת עצמאית די רחב. ברמה הבסיסית של לומד עצמאי, המורה קובע את הנושא, את דרך הלמידה ואופן הערכה, והתלמיד משתדל ללמוד לבד ובלי עזרה. ברמה המתקדמת יותר של לומד עצמאי, כמו בשיטה שנקראת יוטגוגיה, הלמידה היא במוכוונות עצמית. הלומד קובע ובוחר מה הוא ילמד, איך הוא יעשה את זה, ואפילו איך הוא מעריך את הלמידה של עצמו. ככה המורה לא מעביר ידע, לא נותן משימות, אלא רק מלווה את הלמידה. מה שמעניין לראות, ואנחנו מיד נראה לא מעט דוגמאות, זה איך בעידן הבינה המלאכותית, כלים, וספציפית אנחנו נתייחס לצ'טבוטים, מסייעים ללמידה בקצב ההתקדמות האישית ועל פי העניין האישי. ככה מקדמים גם לומד עצמאי וגם מקיימים התאמה ללמידה דיפרנציאלית, שבה יש התאמה לרמות שונות של למידה. מערכות חינוך מתקדמות, וישראל יש לה מערכת חינוך מאוד מתקדמת, לוקחות אחריות על קידום יכולת הלמידה העצמאית, ומכאן שזה בסופו של דבר הופך להיות אחריות המורים ללמד את היכולת הזאת. בתמונה אנחנו רואים צילום מסך של מסמך שנקרא פדגוגיה מוטת עתיד, זה של משרד החינוך, והוא מדגיש את הנושא הזה, עד כמה שלומד עצמאי הוא עקרוני ללמידה העדכנית ביותר וללמידה העתידית. אחרי שדיברנו על האתגר והמטרה של קידום לומד עצמאי, אפשר להתחיל לדבר על אחד האמצעים הכי מסקרנים וחדשניים שנעשה בו שימוש בבתי הספר היום, בעיניי, והוא צ'טבוטים מבוססי בינה מלאכותית.
בקהילות מורים שאני מוביל, זה הפך להיות אחד האמצעים הפופולריים ביותר לקדם את הלומדים. מכיוון שבינה מלאכותית מוגדרת כטכנולוגיה שמנסה לחקות את החשיבה האנושית, אז צ'טבוטים מבוססי בינה מלאכותית מהווים עוזר אישי, עם קוגניציה שמנסה להיות ברמה אנושית. עדיין יש לה המון טעויות, וגם יש להיזהר מלהסתמך עליה יותר מדי, אבל כבר היום מאוד יעילה לקדם לומד עצמאי, כי יש לכל לומד למעשה מלווה למידה צמוד. בגדול אפשר לומר שאפשר לסווג את סוגי הצ'טבוטים לשניים, הכללי והייעודי. בשקפים הבאים אני אדבר על שניהם, אני אדגים איך משתמשים בהם לקידום הלמידה, אלא גם, ואולי בעיקר, שאלות של לשכת ראש הממשלה. מה היתרונות שלהם ואיך יוצרים אותם. אז נדבר רגע על צ'טבוט מסוג כללי. בקטגוריה הזאת יש המון צ'טבוטים, אנחנו יכולים לראות חלק מהם, קלוד, ChatGPT, קופיילוט, ג'מיני, וכמובן יש עוד רבים. החוזקה שלהם שהם יוכלו לענות על כל דבר, אבל החיסרון שלהם שהם לא מכוונים את הלומד לנושא ספציפי שאותו המורים רוצים ללמד. והם לא משמשים כמנחים, אלא יותר כנותני תשובות. זה כמובן יכול לחטוא למטרה של לומד עצמאי. אבל אפשר להתגבר על החיסרון הזה עם סדרה של פעולות שאומנם היא קצת מייגעת, אבל היא הופכת את הצ'טבוט הכללי לצ'טבוט ייעודי. השיטה היא שמתחילים בכתיבת פרומפט מפורט, מיד אני אראה דוגמה, כדי לכוונן את הצ'טבוט כך שהוא יהיה עוזר למידה. מעבירים את הקישור לתלמידים, או יותר נכון את הפרומפט מעבירים לתלמידים, הם מעתיקים אותו לתוך הצ'טבוט שלהם והם עושים בו שימוש. אבל אם רוצים אחרי זה להמשיך בבית, נניח, צריך לעשות את זה שוב. בואו נראה דוגמה. אז הנה פרומפט שמכוון צ'טבוט כללי. אני מקריא אותו. אני רוצה שתיקח על עצמך, כמובן זה הבן אדם אומר לצ'טבוט, תיקח על עצמך תפקיד של עוזר אישי ומנחה למידה עצמית של תלמיד בכיתה ה' שלומד על קיימות ושמירה על כדור הארץ. אל תענה על שאלות באופן ישיר, אלא כוון את התלמיד לחקור ולגלות בעצמו. זה מאוד חשוב הנושא הזה, כי צ'טבוטים אמרנו אוהבים לענות. עודד לחשוב באופן עצמאי, הצע שאלות מכוונות ורעיונות לחקר. עזור לפתח חשיבה ביקורתית על נושא הקיימות. תתחיל בלהציג את עצמך כעוזר אישי בלמידה על נושא הקיימות ושמירה על כדור הארץ, ותסביר איך אתה יכול לעזור בלמידה. כאשר מכניסים לצ'טבוט כמו קלוד את הפרומפט הזה, מכווננים אותו. והנה דוגמה למה שצ'טבוט כזה יכול לענות, ומיד אנחנו ננסה את זה בעצמנו. שלום לך, אני העוזר האישי שלך ללמידה בנושא קיימות ושמירה על כדור הארץ, אני כאן כדי לעזור לך לחקור את הנושא המרתק הזה וכולי וכולי וכולי. במקום לתת לך תשובות מוכנות אני אעזור לך לשאול שאלות, לחשוב בצורה ביקורתית, למצוא רעיונות, לחבר בין מה שאתה רוצה ללמוד לחיי היום-יום שלך, קצת האני מאמין שלו, ואפילו הוא שואל בסוף שאלה, איזה תחום מעניין אותך? כאילו לעזור לתלמיד לכוון אותו לאחד הנושאים. בואו נראה איך דבר כזה נראה בלייב. אוקיי, אז כאן כתבתי את הפרומפט שהראיתי קודם, שזה מה שעושה בעצם התלמיד, מעבירים לו את הפרומפט הזה, לוחצים על Enter, וקלוד הופך להיות העוזר האישי. ממש הוא מפרט על מה התפקיד שהוא לוקח על עצמו, מה הוא הולך לעשות, וכאן שאלה שמתחילה לכוון, ופה התלמיד יכול להגיד מה שהוא רוצה, כן, בעלי חיים בסכנת הכחדה, זה נושא שמעניין אותי, ספציפית צבי הים, ומפה ממשיך השיח עם העוזר האישי. בגלל שהוא קיבל פרומפט, כיווננו אותו להיות מורה ומנחה, יותר נכון מנחה, אז הוא ממש כותב את זה, לקח על עצמו את התפקיד ברצינות,
נהדר, צבי הים נושא מרתק וכולי, ואפשר להמשיך לקיים את השיח עם הצ'אט כלומד שנעזר בצ'אטבוט. נמשיך. טוב, אז ראינו דוגמה לצ'אטבוט כללי ואיך אנחנו מכווננים אותו. עכשיו אנחנו נראה קצת צ'אטבוטים ייעודיים. מה שאני רואה בליווי של מורים בקהילה המקצועית הלומדת בינה מלאכותית זה שני דברים מעניינים. האחד זה שהערך המוסף הגבוה שהם רואים בשימוש תלמידים בצ'אטבוטים. זאת אומרת, זה ממש גורף. כמעט כל היוזמות, או לפחות חלק גדול מהיוזמות שמכוונות לתלמידים בקהילה, הם בואו נבנה צ'אטבוט או... אני גם לא רואה שכמעט משתמשים בצ'אטבוט כללי כדי לכוונן אותו. אז מה שנראה עכשיו זה פחות או יותר הפך להיות די פרקטיקה רווחת. אז מה זה צ'אטבוט ייעודי? צ'אטבוט שיוצר אדם בנושא ספציפי, ולאחר מכן מתקבל קישור שניתן לשתף אותו. אפשר לדייק את הצ'אטבוט הזה, להגיד לו שמהרגע שפותחים אותו, זאת אומרת שהתלמיד פותח אותו, אז איך הוא יתנהג כמנחה. ואז רק צריך לשתף את הקישור. בדוגמאות שאני ראיתי, כמו שאמרתי, ראיתי שהמורים יצרו צ'אטבוטים באמצעות שלושת הכלים האלה, POE, ChatGPT, Magic School, לכל אחד מהם יש יכולת מובנית, ויש כמובן עוד כלים כאלה, יכולת מובנית לייצר צ'אטבוט ספציפי, ייעודי. ב-Magic School אפילו אפשר לראות את ההיסטוריית כניסות והפרומפטים שמשתמשי הבוט עשו, תלמידים, מה שמגביר גם את היכולת לפקח על מה שהתלמידים עושים עם הצ'אטבוט, בכל זאת אנחנו מדברים על תלמידים צעירים, וגם ללמוד, שהמורה עצמו יכול ללמוד מה התלמידים שואלים ואיך הם ניגשים לצ'אטבוט. מה שנעשה עכשיו זה, יש איתנו כאן את ראדה, שהיא מורה, והיא תספר לנו גם עליה, מה היא מלמדת, מה התפקיד שלה בבית הספר, ותדגים לנו את אחד הכלים שהיא פיתחה, וראדה היא משתתפת באחת מקהילות בינה מלאכותית, ואני רק אגיד לכם שהיא מורת על בעיניי. אז ראדה, הבמה שלך. כן, תודה. אתם רואים את המסך של רואים הפאק? היטב. יופי. אני ראדה, אני מורה בבית ספר אל-מוסתקבל בג'לג'וליה. אני מורת שילוב. יחד עם גלעד והצוות בבית הספר פיתחנו צ'אט-בוט של הבעה בכתב. כמו שאמר גלעד קודם, אנחנו תמיד מתכוונים ללומד עצמאי, רוצים שהתלמיד בסוף יהיה ממש לומד עצמאי, שהוא יקבל את המשוב החיובי ויקבל את המשוב וידע איך להשתמש בבוט בצורה המיטבית. הבוט, איך התחלנו בבוט? הבוט כשאתה נכנס לבוט מיד יש לך תמונה, אפילו התמונה אנחנו הגדרנו שהתמונה תהיה משהו שהוא אתי עם האתיקה ותלמידים ותמונה שמבית הספר, ממש דברים שאנחנו גם הגדרנו שהתמונה אפילו שתצא לתלמידים תהיה משהו שהוא בגדר הנורמה. ואז יש את הבוט או יש את המשפט הראשון שהוא שואל את התלמיד, מבקש ממנו לכתוב מילים, ממש לזרוק מילים על התמונה ששאלתה, והתלמיד יש לכם את הדוגמה כאן, מבקש לכתוב מילים כפי שאתה רואה, ואז אני כתבתי, כאילו יש פה התלמיד כתב ילדים, כלב, חתול, ממש מצומצם. מהצורך של הצ'אטבוט הזה, בגלל שהתלמידים מיומנות של הכתיבה היא מיומנות מאוד גבוהה ותלמידים מאוד מתקשים גם מאוצר המילים, גם מכתיבה, גם אפילו לפתח את המשפט. אז לקחנו כל הקריטריונים, נגיד קודם כל המילים, אז המבקש ממנו הצ'אטבוט, כשאתם רואים פה יש את המשוב המיידי שכל הכבוד כתבת מילים שמתאימות לתמונה, עכשיו תנסה להרחיב את הרשימה עם עוד פרטים שאתה רואה בתמונות.
כאילו, וגם הוא נותן לו את המשוב, נותן לו את הדוגמה מה הוא יכול להרחיב, במה, נגיד מה הילדים עושים, איך נראה המקום, אילו צבעים אתה רואה. אז התלמיד כתב הילדים משחקים על הדשא הירוקה. פה יש את הטעות הזאת, אפילו הגדרנו לפות שאם יש את טעות נגיד זכר נקבה, מבחינה תחבירית של המשפט, שגיאות הכתיב, גם תתקן. אז כתב לו מצוין, המשפט שלך מתאר יפה את מה שקורה בתמונה, עם זאת, פה ממש נותן לו את התיקון, יש לתקן את המשפט כך שישמע תקין יותר, אז כותב לו ב-V הירוק זה, הילדים משחקים על הדשא ירוק, וגם נותן לו את הטיפ פה, כאילו, למה תיקנו ממש את המשוב, ששים לב שהמילה דשא היא זכר, ולכן התיאור המתאים הוא הירוק ולא הירוקה. פה, אז ממשיכים, והתלמיד כותב, הבעיה שלא כל המסך אני רואה, התלמיד פה כתב השמיים כחולים, כתב במספרים 4 בנות ו3 כאילו במספרים, יש בסביבה עצים, יש טעויות, שגיאות כפי שאתם רואים, יש את השגיאות הכתיב ויש לא כתב בצורה מפורטת, אז נתן לו הבוט, המורה החיובי, נתן לו את המשוב החיובי, מצוין, אתה מוסיף פרטים יפים לתיאור התמונה, והנה תיקון קטן למשפט, כתב לו את המשפט בצורה נכונה ואמר לו שתשים לב, כאילו במקום 4 ו3 את המספרים תכתוב אותם במילים, ואמר לו שילדים היא כוללת גם בנים ובנות, במקום יש סביבה צריך להיות בסביבה יש, כאילו ממש עושה את המשוב מיידי, והתהלוך הזה עד שאנחנו מגיעים גם למילות קישור, פה נגיד פה את הרגשות, ומה שאנחנו ראינו שהתלמידים ממש מתקשים להוסיף ולפרט את המילים שמסמלות את הרגש, אז כתבנו שזה קריטריון מאוד חשוב שננסה להוסיף רגשות, אז התלמיד כתב ילדים שמחים מאוד, המשוב של הבוט הוא אמר לו שמצוין, המשפט שלך ברור ונכון, ואם אתה רוצה להרחיב מעט תוכל להוסיף איך רואים שהם שמחים, אז מכוון התלמיד בו הצ'אטבוט הוא מורה שהוא מתווך בצורה מיטבית שלא נותן את התשובה מיד וזהו, הוא נותן לו מה הוא צריך להרחיב ודוגמה, ואז בסוף הוא אומר לו אתה תנסה עכשיו. ברוכים הבאים לתהליך הכתיבה היצירתית. הנה התמונה הראשונה שיצרתי עבורך. כעת, אני מזמין אותך להתבונן היטב בתמונה ולרשום מילים כן, שומעים. את הצ'אטבוט שמדבר. לחשוב על הדמויות, כן. הרגשות אוקיי, אז אני לא רציתי אוקיי, אז גם רציתי להוסיף שמה שמעניין בצ'אטבוט זה שיש את המודל הקולי נתמך בצ'אט GPT, שיכול להיות שהמשוב הוא דבר מאוד מאתגר שהוא ארוך מדי, ויכול להיות שהוא צריך גם לדייק אותו עוד יותר, אבל תלמיד שיש לו את הקושי גם לקרוא, אז יכול להיות שהמודל הקולי יקריא לו את המשוב ויקריא לו את הכל, ואז זה יקל על התלמיד. ברוכים הבאים לתא. זאת הייתה דוגמה ראשונה. הדוגמה השנייה, שאחרי שניסינו עם קבוצת תלמידים, ראינו שצריך לתמוך את זה באופן ויזואלי גם, שצריך להיות גם טבלאות ותרשימים, ושבלונה מסוימת של הקריטריונים של הטקסט הסיפורי. אז אמרנו שהגדרנו מראש בטבלה של הצ'אטבוט שיש את הדמויות, המקום, רגש, מילות קישור, בעיה, פתרון, התחלה וסוף, ואז כל פעם שהתלמיד מוסיף מילה או מוסיף משפט אתה תשבץ את המילה במקום הנכון, ואז יהיה לתלמיד בסוף את השבלונה הזאת שהוא יכתוב בצורה יותר מדויקת, וככה יהיה לו בקרה עצמית מה פספסתי ומה אני צריך להוסיף, ולאט לאט כמה שהתלמיד בסוף יהיה עצמאי והשבלונה הזאת כבר תהיה לו בראש והוא ישמור על לכתוב את כל הקריטריונים ולא יחסיר, ואז תהיה לו הבאה בכתב מצוינת. כפי שאתם רואים פה, כשהתלמיד כתב ילד, ילדה, כלב וחתול, אז הוא שם את זה, שיבץ בתוך הדמויות, ודשא הוא שיבץ בתוך המקום. וכל פעם שהוא מוסיף מילה ויעשה לו תיקונים, אז הוא מוסיף גם בתוך הטבלה עצמה.
פה את הרגש, אני אעבור על זה מהר כי הסברתי את זה קודם. אתם רואים את הטבלה, היא מתמלאת עד שאנחנו פה הוא מבקש את ההתחלה והסוף, ובסוף הוא מבקש מהתלמיד לכתוב את המשפט, והצ'אטבוט גם נותן את המשוב גם על המשפט עצמו ונותן דוגמאות, ומבקש ממנו עכשיו אני כתבתי לך דוגמה ועכשיו אתה תמשיך. זה עזר מאוד לתלמידים שהיה להם קושי לכתוב, להתחיל לכתוב. כשיש דוגמה ואתה יכול להחליף כמה מילים בתוך המשפט ואז יהיה לך משפט חדש, ופעם נוספת אתה מחליף עוד דבר ועוד דבר, לאט לאט באופן הדרגתי ובשלבים ברורים אתה בסוף מגיע לפסקה שלמה שכתבת. ומה שטוב בסוף גם נותן לתלמיד באופן מותאם אישית מטרות ויעדים לתלמיד הספציפי. נגיד לראדה נותן מטרות אחרות מתלמיד אחר, הוא לומד את התלמיד, הצ'אטבוט לומד את התלמיד ואיפה הטעויות שלו ואיפה הוא מתקשה, ואז הוא אומר לו המשימה הבאה מה אתה צריך לעשות. אפשר להוסיף דיאלוג קצר, כי אני לא הוספתי בכלל נגיד דיאלוג, אז הוא אומר לי אפשר להוסיף דיאלוג קצר כדי להפוך את הסיפור למרגש יותר. גם תנסי, נגיד אני תלמידה, אומר לי שתנסי להוסיף גם תיאור של רגשות, זה דברים שאני כאילו תלמיד מפספס, אז למטרות הלאה, וגם נותן טיפ לשיפור והעשרה, והוא לא אני חוזרת, אוקיי, ותמיד אומר כאילו קדימה אני מחכה לגרסה המשופרת שלך, אז כל הזמן הוא מעודד ולא אומר שזהו סיימנו, הוא אומר אם אתה רוצה גם להתנסות ולעשות לשדרג את הפסקה אני מוכן, וכל הזמן הוא נותן את המשוב ועידוד לתלמיד. זה בגדול. אני חייב להגיד שזה מדהים לראות את זה, וההסבר והדוגמאות וכמה שזה תהליך ארוך ועמוק הוא מאוד מרשים. אני חושב שמה שאת הראית לנו עכשיו זה שבאמצעות הצ'אטבוט שאת פיתחת, ההוראה יכולה להגיע למחוזות שאולי לא היה ניתן לפני זה בעידן הצ'אטבוטים עם טכנולוגיה בלבד. כמובן זה מה שהמורה היה עושה, אבל עכשיו לכל אחד יש את העוזר האישי שלו, לכל מורה יש את העוזר הוראה שלו ולכל תלמיד את העוזר למידה שלו. מה שאותי מאוד מרשים זה שאת הוספת הרבה חומרי עזר, אני גם מכיר את העבודה שלך מאחורי הקלעים, הוספת הרבה חומרי עזר כדי ממש לדייק את הבוט ולתת לו את השפה המקצועית, המשרד חינוכית ומה שאת מאמינה בו. זאת אומרת שהבוט הוא לא נסמך רק על מה שנקרא מודל שפה גדול שלו, הפנימי שלו, ה-LLM שלו, אלא גם על שכבת המידע שאת סיפקת. ראינו גם שילוב של דיבור ולא רק כתיבה, שזה בכלל ערך מוסף, להפעיל עוד חושים. ועוד דבר שאני לקחתי ממה שאת אמרת, זה שבעצם את הבוט, אחרי שמפתחים אותו פעם אחת, מתנסים בכיתה, משפרים, מדייקים, זאת אומרת, זה לא תהליך של מפתחים פעם אחת וסיימנו, יש מה לשפר. כן, יש עדיין דברים שאנחנו צריכים לדייק ועוד ועוד. כל פעם כשאני מעבירה לתלמידים אני לומדת גם מה אני צריכה להוסיף, כמו המודל הוויזואלי שאמרתי אוקיי, יש תלמידים שיש סגנון הלמידה שהם יותר ויזואלי ותלמידים עם בעיות קשב הם צריכים להיות ממוקדים יותר, אז לתת להם את השבלונה הזאת של התרשים ואז יהיה יותר קל. אז ככה המענה יהיה הוגן ואוניברסלי לכלל התלמידים. תגידי, ראדה, יש לך דוגמה להצלחה? אני לא יודע אם זה הפיילוט האלה כבר רצים מספיק זמן עם הרבה ילדים לאורך זמן, אבל יש איזו דוגמה שאת יכולה לספר על תלמידה שחוו איזושהי התקדמות משמעותית בזכות השיטה הזאת? כן, יש לנו תלמידה בכיתה ד' שתלמידה הייתה תמיד כותבת, יש לה את האיטיות, לא מסיימת את המשימות בזמן, מתקשה בכלי הכתיבה, אז היה פתרון טכנולוגי שסוף סוף משהו שהוא טכנולוגי
הדרגתי, שלא תכתבי הבעה בכתב על נושא מסוים, אז היא שלב אחרי שלב, וכל פעם שהיא מקבלת את המשוב החיובי היא ממש נרגשת הילדה, ואומרת וואו, הוא אומר לי תשמעי מה הוא כותב, אז לפעמים היא מצליחה לקרוא, לפעמים לא, היא תלמידה יש לה קושי, אז היא מפעילה את המודל הקולי והיא שומעת, אז היה מדהים איך בסוף כתבה פסקה, התחלנו, כאילו בסוף היה לה פסקה על סיפור מסוים ומעובה, לא דל, ותמיד אומרת מה שטוב בסוף יש התובנה שלה שתמיד אני מחסירה את הרגשות והתיאורים, אני כל פעם שאני כותבת על דמות אני צריכה לתאר אותה, אז יהיה לי יותר מרתק, אז היה מעניין. נשמע מדהים. פשוט חוויה. אני בטוח שלילדה המהפך הזה של מילדה שהיא מגדירה את עצמה אולי כמתקשה לילדה שהיא מצליחה ומקבלת פידבק חיובי, אז נהדר. אז כל הכבוד, תודה לך רדה על הסיפור הזה. תודה לכם. אנחנו נעבור לדוגמה נוספת. במכון הטכנולוגי חולון, שזה מוסד אקדמאי, שמה יש קורס שנקרא מבוא למדעי המחשב, ולכל שיעור לאורך השנה יש בוט ייעודי. זאת אומרת, הבוט עצמו הוא לא בא ללמד איזושהי מיומנות מסוימת, אלא הוא מאפשר לתלמידים לחזור על השיעור שנלמד. העלינו לבוט הזה את כמובן פרומפט שמגדיר אותו כמנחה, הוא מאפשר, ואת חומרי הלימוד של אותו שיעור, כולל התרגול, ככה שממש אפשר שלכל תלמיד, יש הרבה סטודנטים במילואים, כל סטודנט, לא משנה מאיזושהי סיבה שלא הגיע, שלא יכול היה להגיע למפגשים, יכול פשוט לקבל ריקאפ לאיזשהו תקציר על מה היה. אז פה לדוגמה אני עכשיו לוקח משהו מובנה, אני פשוט פתחתי את הבוט הזה, זה בוט של שיעור 3, אפשר לקבל פה רשימה מקוצרת על כל הנושאים, הוא חושב, ומיד הבוט ייתן את הנושא. כמובן יש את המצגות, אבל כשיש לך בוט הרבה יותר נוח לעשות את זה. כמובן שיש גם חלופות, לקחת את המצגת, להעלות אותה לכלי אחר, נוטבוק LM נגיד, או קלוד, ולהתחיל לנתח, אבל פה התלמיד מקבל את זה מוכן, הוא לא צריך להתאמץ. אז ממש יש פה הסבר על הנושאים, הבוט עוד עובד, של מה שלומדים, באותה מידה אפשר אחרי זה להוסיף, כתוב לי תרגיל, כדי שאני אוכל לתרגל, והוא ישר נותן תרגיל שכמובן רלוונטי לנושא, לא צריך להגיד לו אני לומד עכשיו על פונקציות ותכתוב לי ככה ותכתוב לי אחרת, לא צריך להגיד לו באיזה שפה לומדים, בשפת תכנות, אלא פשוט הוא יודע ישר מה הנושא, כי מראש הוא כוון להיות צ'טבוט ייעודי. אז אפשר לראות גם שיש פה טיפים לפתרון ולא ממש את התשובה, בניגוד לצ'טבוט כללי שסביר להניח שהוא ישר היה אומר את התשובה איך לתכנת את זה, ואפילו הוא מסיים בנסה לפתור את התרגיל, ואם תצטרך עזרה אני כאן. אז דוגמה מצוינת איך לוקחים את הצ'טבוטים לכיוון נוסף, לא רק לימוד מיומנות אלא חזרה על שיעור. כיוון אחר שאפשר לקחת צ'טבוטים, הוא כיוון שאני אישית מאוד אוהב אותו, זה שיחה, כמובן זה בוט ייעודי, לשיחה עם דמות היסטורית. לדוגמה, הצ'טבוט הזה, הצ'טבוט אמפר, הוא מאפשר לתלמידים חוויה אישית של שיחה, עם מי שיחידת המידה לזרם חשמלי קרויה על שמו. הכלי עצמו שפותח, הבוט הזה, זה במג'יק סקול, ומה שמפתיע זה כמה קל לייצר צ'טבוט, כשאתה בוחר נושא שהוא מאוד מוכר, כמו אמפר, בכל זאת זה דמות שכתבו עליה הרבה, ואני עכשיו הולך להדגים איך עושים את זה עם צ'ארלס דרווין, זאת אומרת אני ממש עוד רגע אראה איך יוצרים צ'טבוט כזה, פשוט על דמות אחרת.
אני אראה איך נכנסים למג'יק סקול, עוברים למשהו שנקרא חדרים, שזה יכולת מתקדמת של מג'יק סקול, לייצר איזושהי כמו כיתה כזאת, כמו חדר שהתלמידים יכולים להיכנס רק אליו, איך עורכים אותו, איך מוסיפים או עורכים את הצ'טבוט, ואיך כותבים לו את ההנחיה. במקרה הזה ההנחיה היא אתה צ'ארלס דרווין, התנהג כמו מדען צ'ארלס דרווין, שבאמצעות תצפיות וחשיבה יצירתית שינה את הבנתנו על העולם ועל התפתחות החיים על כדור הארץ, דבר עברית, התאם את עצמך לתלמידי בית ספר יסודי, תוך כדי שאתה מעניין אותם בנושאים הבאים הקשורים לדרווין, ואיזושהי רשימה של נושאים. זאת אומרת, זהו, זה פחות או יותר מה שצריך לכתוב, מורה נגיד, כדי לייצר צ'טבוט כזה, ואנחנו התנסינו עם זה עם לא מעט תלמידים, זה פשוט עובד נהדר. בואו נראה עכשיו רגע הדגמה איך יוצרים צ'טבוט כזה. אני אחזיר את השיתוף. אוקיי, בסוף ככה יראה הצ'טבוט, מיד אני אראה שהתלמיד רואה. במקרה הזה, זה ההנחיה שהתלמיד מקבל. שלום, אני צ'ארלס דרווין, חוקר טבע ומדען, נסעתי ב5 שנים אוליניית הביגל, חקרתי ככה וככה, אשמח לענות על כל שאלה שיש לכם על המסעות והתגליות שלי, על מה תרצו לשמוע קודם. זאת אומרת, בצורה מאוד יפה מג'יק סקול, הבוט הזה של מג'יק סקול מזמין את התלמיד להתחיל לקיים שיח. בואו נראה איך עושים את זה. אז אני נכנסתי לחשבון שלי, במקרה אנחנו הולכים להיכנס, אמרנו לדרווין. אז בואו ניכנס לחדר של דרווין. אני יכול לראות גם מה תלמידים כתבו, זאת אומרת, לראות עד כמה הם השתמשו בצורה מעניינת בצ'טבוט. ניתן רגע למג'יק סקול לטעון. הנה, כל מה שתלמידים כתבו. אני אלך כאן לעריכת החדר, כדי להראות לכם איך הוא נוצר. אז זה הרעיון, זה התהליך שבמג'יק סקול מייצרים בו בוט. נותנים לו שם, בוחרים את הכיתה, כמה פעמים אפשר יהיה להיכנס, שפה, לוחצים פה על הבא. בוחרים מבין מגוון כלים מאוד רחב שיש למג'יק סקול את הבוט, שאני אוהב מאוד את הבוט הזה, צ'טבוט מותאם אישית. אז אני כבר הוספתי אותו כשהכנתי את הכיתה הזאת, את החדר הזה, אז אני ישר אעבור לבא, ואני אראה את הפרומפט בעצם כתוב פה. אז הנה השם של הצ'טבוט, איזה תיאור שהאמת לא נגעתי בו, הוא נשאר ככה. אפשר גם להקריא, אפשר לבחור קול, לאיזה כיתה זה, והנה הפרומפט שהצגתי אותו קודם, שהוא בעצם מכוונן את הבוט הזה להיות בוט צ'ארלס דרווין. זהו, זה כל מה שצריך. ידע אופציונלי אני לא צריך להוסיף. למה? כי צ'ארלס דרווין זה דמות מוכרת. המודל שפה טבעית שמג'יק סקול משתמש בו, הוא כבר מכיר את דרווין ויודע להתחזות לדרווין. זהו. אז ככה יוצרים את הצ'טבוט, לוחצים על הבא, לוחצים על צור ואז על שיתוף ושולחים את הקישור לתלמידים. תהליך שאחרי שאני הראיתי אותו לא מעט פעמים למורים, אני יודע להגיד בוודאות, הוא סופר קל ליישום. יופי, אז בואו נדבר רגע קצת, נסכם את הדברים. טוב, אז בוובינר הזה, שקראנו לו לומד עצמאים בינה מלאכותית, דיברנו על המגמה הזאת של הלמידה לאורך החיים,
ושנגזר ממנה שצריך את היכולת הזאת או את הקשירות הזאת של לומד עצמאי. בעולם החינוך צריך ללמד את זה. דיברנו על ההזדמנות שצ'טבוטים מבוססי בינה מלאכותית מאפשרים למורים להפוך את השיעור שלהם לסופר מדהים, לקדם את הלומד העצמאי, להפוך אותו לכזה שמתאים לכל תלמיד ובקצב שלו. שמענו את רדה מדברת על הדוגמה של איך שהיא מיישמת את זה בכיתה. דיברנו על איך לוקחים צ'טבוט כללי, פשוט צ'טבוט כללי בלי יותר מדי הכנה, רק כותבים לו פרומפט שמגדיר אותו כמנחה, אפשר לשלוח את זה לתלמידים ואז הם יכולים להשתמש בצ'טבוט כללי. ראינו גם דוגמאות של צ'טבוטים ייעודיים, ראינו את, אני לא יודע אם ראינו את אמפר, אבל יש את הצ'טבוט של אמפר, תלמיד מדבר עם דמות, ראינו איך יוצרים אפילו דמות כזאת עם צ'ארלס דרווין, וראינו איך אפשר לקחת צ'טבוט, להפוך לכל שיעור לכזה שאפשר לחזור עליו ולתרגל איתו. זה כמו שיש את הדוגמה של מדעי המחשב. התחלנו מזה שיש דרך נהדרת להטמיע בינה מלאכותית בחינוך, שזה על פי מודל קהילה מקצועית לומדת. כמו שאמרתי, אני פיתחתי אותו במשך הרבה זמן עם שותפים, עם מרכזי פסגה, עם עיריות, עם עמותת תובנות בחינוך שעושה עבודה נהדרת עם בינה מלאכותית. וזהו, זה הדברים שיש לי להגיד על איך עושים למידה, איך מקדמים לומד עצמאי באמצעות בינה מלאכותית. ובשלב הזה אני אשמח לפתוח את קודם כל להגיד לכם תודה,